טוב חברים, תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. מה שנעשה בסרטון הזה, אני אדבר על מניית רני צים, ואני אשווה אותה פה לחברות כמו עזריאלי, עמות, איירפורט סיטי, ואפילו נוסיף את סלע נדלן, שנמצאת אצלי בתיק. כן, אז זה הדבר הראשון שנעשה. הדבר השני חברים, נדבר על תיק 2020, חברים, תיק 2020 נכנס למצב רווח אחרי חודש וחצי של ירידות לא שפויות בגלל וירוס הקורונה. אז כפיים, בואו לא נתלהב יותר מדי. חשוב מאוד לא להזדהות יותר מדי עם העליות, כמו שניסינו לא להזדהות יותר מדי עם הירידות. להתייחס פחות למחירי המניות, יותר למצוא חברות טובות, מניות טובות במחיר סביר, כן, ופשוט לקנות אותם, ועד כמה שאפשר לקנות אותם במצב זול, כדי שנוכל לקנות עד כמה שיותר יחידות. זה בתכלס האסטרטגיה, לקנות כמה שיותר יחידות של מניות טובות, כן, ואנחנו יכולים לעשות את זה על ידי מחיר זול. אז כרגע שהמחירים מטפסים, אני כבר לא לעוד כל כך לקנות. כמו שאמרתי בכמה סרטונים קודמים, אני פשוט עובר למצב קנייה רגוע יותר, אחד לחודש, או מתי שיש לי כסף. זהו חברים, אז כרגע אני לא במצב קנייה, אני במצב של פשוט להיות הצופה פה של התיק, שימו לב, חודשים, היה לנו את מרץ, ועכשיו אנחנו בעלייה. אפשר לראות פה, אני מאוד מאוד אוהב את החלוקה שעושה לי אתר אינבסטינג. מאוד אוהב, שימו לב, התחלנו ב-17 לשני, בפלוס 3,000 רווח, כן? ירדנו למינוס 9,000, עכשיו אנחנו בפלוס 200, חברים. כן? קרוסלה לא קטנה, לונה פארק לא קטן. טוב חברים, נחזור למניות, כי בזה אנחנו צריכים להתרכז חברים, ולאו דווקא במחירים העולים והיורדים. חברים, תתרכזו בלמצוא חברות טובות במחיר טוב, לאו דווקא החברה שעולה הכי הרבה. חברים, אני שומע יותר מדי אנשים שמחפשים חברות שקרסו. חברים, עזבו את החברות שקרסו, חפשו חברות שממשיכות לעבוד, אבל שהמחיר שלהם מושפע מכל השוק וירד. כן, אל תחפשו את המניות שהתרסקו, כי ייקח להם הרבה זמן לחזור. כן, כל החבר'ה שמחפשים קרוזים וזה סבבה, אבל זה הרפתקאות. אנחנו רוצים למצוא חברות שמקסימום הפעילות שלהם ירדה, אבל עדיין עובדים. עוד פעם, זה האסטרטגיה שלי, כן? לפני שאני מתחיל פה חברים, אם אתם אוהבים את התוכן, תעשו לייק, תרשמו לערוץ, והזרה קטנה, אתם עלולים להפסיד את כספיכם בשוק המניות חברים, אז הזרה, זהו. יאללה, אז בואו נדבר על רני צים עכשיו. רני צים, קיבלתי את השם הזה ממי שרשום על הערוץ, אוקיי? בואו נראה, לורי. לורי שרה. אז רני צים, חבר'ה, זו חברה צעירה יחסית בתחום מרכזי קניות. זה מזכיר את מה שעושה ביג. הוא עושה עבודה יפה, הוא כאילו פותח מתחמים חדשים. זו חברה צעירה, עשו הנפקה. בואו נראה. אוקיי, אז הנפקה. בואו נראה את רני צים. רני צים. אוקיי, זה סון פקה, שימו לב, זה לא חברה ותיקה מאוד, אבל רני הוא ותיק בתחום, הוא היה עם אח שלו איפשהו, אני חושב, בביג או משהו כזה, והוא יוצא לדרך חדשה. תקנו אותי אם אני טועה. אוקיי, אז החברה הזאת, בואו נראה מתי הנפקה. בוא נלך אחורה מקסימום, אוקיי, אז 2018, אז שנה וחצי אחורה,
שנתיים אחורה בערך. שנתיים אחורה, כן, אז לא חברה מאוד מאוד מאוד, לא חברה מאוד מאוד ותיקה, גם שווי שוק יחסית קטן, שימו לב. אז בואו נדבר עליה, קרסה פה לא מעט, לא מעט, שימו לב לגבוה פה, 485 כמעט 500, עכשיו על 289, ירדה פה בלואו ל-163, אומייגאד. זה היה יכולה להיות קנייה מעולה פה. אז טוב, עדיין יש פה אופציה לקנות, חברים, אם מישהו רוצה, אם מישהו מחליט לקנות. אז בואו נסתכל, אז בגלל שזו חברה צעירה, כרגע עדיין אין דיווידנד. שימו לב, וזה מובן, כן? חברה כרגע משקיעה את הכסף בלפתח כנראה כל מיני מתחמי קניות, לקנות את הנכסים, והיא כנראה כרגע ממונפת. כנראה. כן? כנראה הוא אוסף כסף מכל מיני מוסדות, מכל מיני אנשים, מהציבור, כדי לקנות נכסים ולפתח את מרכזי הקניות האלה שהוא יודע לעשות. אוקיי, אז בואו נעשה חישוב כזה, חישוב זריז, ניכנס. 375 מיליון, אוקיי, 375 מיליון, זה השווי שוק, חברים. אנחנו עושים את החישוב הזה כי אנחנו אוהבים לראות שהיחס בין השווי להון העצמי הוא לא יותר מ-1.5. אוקיי? כמובן שאפשר גם לקנות חברות שהן לא בתחום הזה. אנחנו עושים חשבון זריז כדי למצוא את החברות הכי טובות בשוק. הכי טובות ובמחיר הכי הכי טוב. אוקיי. אז סך הכל און, שימו לב, החברה הזו קרובה מאוד לאון שלה, שזה אחלה. שווה. שימו לב שהשווי שוק מתקרב מאוד לאון העצמי, שזה אחלה, כפול. מה היה שם המכפיל? שמישהו יעזור לי פה עם הסרטונים שבלומברג זה הורג אותי. אוקיי, מכפיל 11, בוא נגיד 12, כפול 12. אוקיי, אז אנחנו ב-13, המספר הזה קטן, מ-21, מ-22.5. חברים, אני שוב מסביר, זה חישוב שוורן באפט עושה, הוא אוהב שחברות נמצאות עם שווי שוק להון, יחס של 1.5, כפול מכפיל שהוא פחות מ-15. זה 22.5, אנחנו רוצים לראות חברות שאו מתקרבות למספר הזה, או קטנות ממנו, שזה מתאים לו. וזה רק בדיקה אחת לעשות. כן, יש עוד הרבה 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 בדיקות, זה כמו שאני עושה פה, אתם יכולים לראות איתי. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. אז אמרנו, זה חברה יחסית צעירה, כרגע משקיע את הכסף שלה בלבנות את הנכסים. וניכנס למאזן. שוב, ונראה איך היא מצמיחה את ההון שלה בזמן הקצר הזה. כמובן שאתם לא תראו פה המון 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 נתונים. תראים ש-2015 חסרים פה עוד נתונים. אז אוקיי, חברה צעירה, תיקחו את זה בחשבון. אוקיי, אז כרגע היא מצליחה להגדיל פה את ההון, אבל בחברות כאלה יש טיפה לסיכון, כמו שאמרנו, חברה צעירה. אוקיי, הלאה. בואו ניכנס לתזרים מזומנים. תזרים המזומנים. אוקיי, יחס חוב להון, יחס חוב להון כל. שימו לב, מספר פה בסדר יחסית לתעשייה. מישהו הסב את תשומת ליבי שהדבר הזה, זה אומר יחס נזילות מיידי, זה האם החברה יכולה לשלם את החוב שלה תוך שנה, לא כולל מלאי, ויחס שוטף זה כולל מלאי, שימו לב. אז המספר הזה צריך להיות מעבר לאחד, 1.5, 2, זה אומר שהמצב טוב.
אז אני רואה פה שהמצב של הרניצי פחות טוב, אני יכול, אולי אני יכול להסביר את זה בקטע של חברה צעירה שמשקיעה את כל כספה כרגע, את כל ההון שלה, במינוף כדי לקנות נכסים. אוקיי, אז דיווידנד אין, חברים, ברגע שאין, אין לנו דיווידנד, יש לנו פחות ביטחון. אוקיי, חברים, זה אומר שהחברה עדיין לא יכולה לייצר לנו רווחים ולשים לנו אותם בכיס. אז רניצים, חברים. אם אתם, בסך הכל, בסך הכל מספרים טובים, חברים, אני חושב שהחברה פה גילמה כבר את המשבר העכשווי, כן, וזה יכולה להיות אופציה לא רעה לבנות פה פוזיציה. כרגע אני לא מכניס אותו, כי יש לי את סל הנדלן כבר, וסל הנדלן עושה דברים דומים לרניצים. אז כרגע אני לא רוצה להכניס עוד חברה שעוסקת בתחום דומה. אוקיי, חברים, אבל יכולה להיות השקעה מעניינת. אוקיי, אז בואו קצת נשווה אותה פה לחברות אחרות. אז רניצים, שימו לב, השווי שוק קטן יותר משכל החברות פה, שווי שוק קטן מאוד יחסית. בואו נראה מכפיל הרווח. שימו לב, יש פה חברות זולות יותר עם מכפיל הרווח, זה מה שמעניין אתכם. תשואה להון. שימו לב, המספרים פה טובים יותר בחברות אחרות. יחס השוטף. שימו לב, מספר פחות טוב פה אצל רניצים. מספרים טובים אצל עזריאלי, מספרים טובים אצל איירפורט סיטי, סלע פחות. כן. בואו ניכנס להון העצמי. אוקיי, ופה אנחנו רוצים לראות מספר קטן יותר, כמה מההון עצמי מממן את הנכסים, אנחנו רוצים לראות פה מספר קטן יותר. שימו לב, המספרים פה דומים, אז לא נתייחס לזה. מינוף פיננסי, רניצים, אחד מה... אוקיי, רניצים יותר ממונף מכולם פה. אוקיי, חברים, אז החלטה שלכם לגבי רניצים, בגדול יכולה להיות הזדמנות טובה אחרי הירידה הקטלנית. כן, שימו לב, הוא כבר ביום, היום דרך אגב, כן, אנחנו בשביעי לרביעי, היום זה יום שלישי, יום המסחר האחרון, לפני פסח. שימו לב לעלייה שלו היום, כמו כל השוק האמת. כן. חברים, דבר נוסף שאני רוצה להגיד לכם, שימו לב שהשוק עולה ככה, אז המון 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 מניות עולות, כן? כמעט 70% מהשוק עולה, 80% עולה, אז לא צריך להיות חכם גדול כדי לעשות כסף כרגע, כן? אוקיי. אז זה לגבי צים ולגבי התיק שלנו שחזר לרווח, חברים. אוקיי, לא, אני לא רוצה להתלהב מזה יותר מדי, חברים, בסך הכל, כמו שאמרתי, לא רוצה להתלהב יותר מדי מעליית מחירי המניות ולא מירידת מחירי המניות. זה לא קל, זה עבודה מנטלית, ועושים את זה על ידי אי הזדהות או חוסר הזדהות עם המוח. לא לתת לניצחונות, אוקיי, או לעליית מחירים להכניס אותך לאופוריה, ולא לתת לירידות מחירים להכניס אותך לדיכאון. זאת אומרת, לא להזדהות עם המוח, פשוט להיות הצופה של זה. תהיו הצופה של המחשבות שלכם, תהיו הצופים. כאילו אתם רואים עכשיו עליית מחירים, פשוט תצפו בזה בלי לשפוט. לא קל, לא קל, אבל אפשרי. זהו חברים, דיברנו על צים, דיברנו על התיק, דיברנו על מניות החנויות האלה. חנויות, נדלן, real estates. אוקיי, חברים, עד כאן הסרטון הזה. אם אתם אוהבים, תעשו לייק, וחברים, שתפו אותי בעוד שמות של חברות, זה פותח אותי לעוד ועוד ועוד רעיונות. אם יש לכם איזה סוג של הערה, או אתם רואים שאני עושה טעות במה שאני אומר לגבי כל המכפילים, בדיקה,
חברים, תגיבו חופשי, תגיבו למטה בסרטונים כדי שנוכל לשתף את כולם. זהו, חברים, נתראה בסרטון הבא.